שיהיה לך בתיאבון פז, אנחנו נשארים באווירה הזו, אבל עוברים לאוקראינה, פולין, שם מצטרף אלינו איליה ציבולסקי, כזה מרועיין, לא, פגשתם, שלום לך אדוני. שלום שלום. מה עושה ליצן כמוך באמצע בלגן שם בגבול באוקראינה? מה עושה ליצן כמוני? ליצן כמוני בא כדי להזכיר לאנשים שאפשר גם להירגע רגע ולצחוק רגע, ויש אנושיות, וזה מה שאנחנו גם עושים ביום יום שלנו, אז על אחת וכמה וכמה במקומות שכרגע חווים את הטראומה הכי גדולה שאפשר. אז בוא נספר שאתה שחקן ישראלי, אתה משחק פה בתיאטרון, למשל תיאטרון על מינה שביפו, ואתה החלטת לקחת את הדברים, לקחת את התחפושת ולנסוע לאוקראינה. כן, בלי לחשוב פעמיים, מהיום למחר. ואנחנו הליצנים, השבועיים האלה של פורים, זה השבועות הכי חזקים שלנו. נכון. אבל יש דברים שהם קודמים לכל. וכן, תוך יום ארזנו את האף שלנו ואת המזוודה, ונסענו פה למולדובה, לקישינב, למקום שכרגע מאוד מאוד צריך איזשהו מבט חם ואיזה חיבוק ואיזה... איזה כזה, כדי להירגע רגע. שלום. יש פה ילדים חמודים. מאוד. ספר לי מה אתה עושה איתם, כשאתה נמצא שם איתם. האמת שהיום הגענו לאולם ספורט ענק, שהוסב לפליטים, ואתמול הגענו לבית כנסת של הרב זלצמן, שכל הבית כנסת הוסב למחנה פליטים אחד גדול, הם עושים שם עבודה מטורפת. הם פשוט נוסעים לגבול, מביאים אנשים, מביאים אותם לבית כנסת שלו. האנשים האלה יורדים מהאוטובוסים עם מזוודות ופשוט נעמדים. החוסר ידיעה, החוסר הבנה, מה קורה? וברגע הזה של החוסר הבנה, אנחנו מגיעים ומראים להם שהם הגיעו לסייף זון, מה שנקרא, למקום פתוח, ואנחנו פה ואנחנו מחבקים אותם, ואנחנו, יש אוכל ויש שתי, ואנחנו פה ו... זה באמת כאילו שווה יותר מכל מחיאות כפיים של סוף הצגה, מה שנקרא. מה אתה רואה בעיניים של הילדים כשאתה מתקרב אליהם קרוב? בהתחלה כן, יש חשש מאוד גדול. כן. אנחנו, מה שנקרא, באים צד אחרי צד, אנחנו לא תוקפים אותם באיזה משהו מטורף, אנחנו מנסים להראות להם שזה בסדר, בסדר להתקרב, בסדר, וברגע שהם סומכים עלינו ורואים שבאמת כל הצוות מסביב שם, אצל הרב זלצמן, לטובתם, אז משהו בעיניים שלהם נפתח. וברגע שמשהו בעיניים שלהם נפתח, אז גם בעיניים של ההורים שלהם, שהם בכלל, אתם יכולים להבין כמה הם חסומים ומבועלים, וברגע שהם רואים את זה, אז קודם כל יוצא מהם בכי מאוד גדול, כי זה כנראה מזכיר להם את החיוך של הילד של פעם, שכנראה שהם לא ראו כבר כמה ימים. כן. ואז נפתח גם להם, ואנחנו צוחקים ביחד, ואנחנו בוכים ביחד, וזאת אנושיות. תשמור על עצמך שם, וכל הכבוד על מה שאתה תודה, עושה שם. תודה, אנחנו נמשיך, ואנחנו, רק אם אפשר לומר שאנחנו מעמותת רופאי חלום, ויש מלא מלא פניות מכל מיני אזורים פה, ואם אנשים יכולים לתרום לעמותה כדי שנשלח עוד ליצנים, כל ליצן פה הוא חשוב, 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 ודש לכולם בבית, ואנחנו פה מסמכים כמה שאפשר. זה מאוד חשוב. תודה רבה לך, איליה.